היי טנטוש, תבואי, תאכל תפוח? מה אתה עושה? אתה אוכל תפוח? ואתה הולך כבר לבד? לאן אתה הולך? לאן? למחשב? אמא לא מרשה. אסור, זה אסור. בוא לפה. בוא. הופה, בום. בום. יופי, אתה נעמד לבד. היי. מה יש לך ביד? מה זה? מה זה תפוח? תגיד ביי ביי. תגיד ביי ביי. ביי.